שלום לכולם, אני עמית ואני מהנדסת אפליקציה בחברת סיסטמטיקס. היום אנחנו הולכים לדבר על שימוש וניצול של יכולות חישוב מקביליות בעזרת MATLAB. אנחנו נדבר על טכניקות מתקדמות שתוכלו ליישם בחישובים שלכם על מנת לשלוט ולהאיץ יותר את החישוב המקבילי שלכם. לפני שנתחיל, אני רק רוצה לציין את החלק הראשון בסדרה של הוובינרים על חישוב מקבילי שנערך בשבוע שעבר. אנחנו עסקנו במה זה חישוב מקבילי ואיך מיישמים אותו במטלאב. אתם מוזמנים לצפות בו שוב כחזרה לפני שאנחנו צוללים לטכניקות מתקדמות. אז בואו נזכר בכמה דברים. קודם כל, למה בכלל כדאי לנו לבצע חישוב מקבילי? מה זה נותן לנו? אז תהליכי הפיתוח והחדשנות שמובילים את השוק מכתיבים את הקצב, והוא מהיר מאוד. אנחנו צריכים לספק תוצאות כמה שיותר מהר. בנוסף, עוד פקטור חשוב הוא זמינות קיימת של כוח מחשובי שהולך ומתחזק עם הזמן, ואנחנו יכולים לנצל אותו כדי להאיץ ולקבל תובנות מהמידע שאנחנו אוספים מהר יותר. ולמה לעשות את זה במטלאב? במטלאב אנחנו יכולים לעבור מקוד שרץ באופן טורי לאופן מקבילי, במהירות, עם מעט מאוד שינויים בקוד ולפעמים בלי שינויים בכלל. ככה מתאפשר לנו להקדיש את הזמן למחקר ופיתוח הנדסי ולא להתעסק בפן התכנותי על מנת לקבל את הקוד שלנו. הפרלל קומפיוטינג טולבוקס נועד לאפשר לנו לפתור בעיות חישוביות עם הרבה דאטה בשימוש במספר ליבות ב-GPU או בקלאסטר. חשוב לזכור שבשימוש בחישוב מקבילי יש להתחשב באוברהד של מעבר הדאטה, ולכן חשוב שנתכונן ונכין את הקוד שלנו לשימוש אופטימלי כשאנחנו רוצים לעשות חישוב מקבילי. היום אנחנו הולכים לדבר על שיטות לאפיון ושיפור ביצועים של חישוב מקבילי בליבות ה-CPU. אנחנו הולכים לראות איך ניתן להעצים את החישובים שלנו ולעבור לחשב על גבי קלאסטר בשרת או על גבי ענן, ואנחנו הולכים לעשות איזשהו סיכום ולאן ממשיכים מכאן. בואו נתחיל. MathWorks מציעה לנו שני כלים לחישוב מקבילי, הפרלל קומפיוטינג טולבוקס שעליו נדבר כעת והמטלאב פרלל סרבר שעליו נדבר בהמשך. כאשר אנחנו מפעילים את יכולות הפרלל קומפיוטינג טולבוקס שמותקנות לנו על גבי המטלאב, אנחנו נפנה למחשב שלנו בתור הקליינט. הפרלל קומפיוטינג טולבוקס יאפשר לנו להיות יותר פרודקטיביים בניצול יכולות מחשוב שזמינות לנו על ידי מטלאב אנג'נס שנקראים וורקרים. אותם וורקרים נשלטים על ידי הקליינט ומאפשרים לנו לנצל את כוחות המחשוב שזמינים לנו על מנת להאיץ את הריצה של האלגוריתם שלנו, ואנחנו נוכל להשתמש באותם וורקרים באופן אינטראקטיבי או לשלוח להם עבודות שירוצו ברקע. הוורקרים יוצרים בסיס עבור תהליכי עבודה מקביליים מבוססים CPU, כאשר יש לנו אוסף של וורקרים שיכולים לתקשר ביניהם, הם יקראו Parallel Pool. אנחנו נוכל להפעיל את הפול על ידי לחיצה במסך באופן אינטראקטיבי או באופן תכנותי בשימוש בשורת קוד. הפרלל קומפיוטינג טולבוקס עושה עבורנו את חלוקת המשימות והחישובים והקצאתם אל הוורקרים שנמצאים בפול, ובכך מאפשר לנו לבצע חישוב מקבילי. כל העבודה נעשית מאחורי הקלעים ומצריכה מאיתנו שינוי סינטקס קל, לפעמים עד רמת מילה אחת, כך שלא נצטרך לצאת מאזור הנוחות של סביבת המטלאב המוכרת לנו. בהמלצה קטנה ממני, לא מומלץ להפעיל יותר מוורקר אחד פר ליבה פיזית, אחרת יכול להיות שאנחנו ניתקל בבעיות של ניהול משאבים של ה-CPU. עד עכשיו דיברנו על בסיס העבודה עם הפרלל קומפיוטינג טולבוקס דרך הוורקרים, אבל בואו נדבר יותר על מה אנחנו עושים איתם. יש רמות יישום ושימוש שונות של הפרלל קומפיוטינג טולבוקס. חלקן קלות מאוד לשימוש, אבל לא מאפשרות לנו שליטה באופי של העבודה, ואחרות מצריכות הרבה ידע בחישוב מקבילי, אבל גם יובילו לשליטה מרבית לאופן הפעולה. בואו נתחיל מהקל אל הקשה. להרבה מאוד אפליקציות יש אפשרות מובנית של שימוש בפרלל קומפיוטינג טולבוקס. במידה ומצאתם לאחר אפיון הקוד שלכם פונקציה שיש לה תמיכה בחישוב מקבילי והיא זו שיוצרת את צוואר הבקבוק, תוכלו להאיץ את הקוד שלכם במעט מאוד מאמץ על ידי לחיצה על כפתור או על ידי הוספת פלג מתאים.
הנה מספר דוגמאות לפונקציות ממגוון רחב של אפליקציות שיש להן תמיכה אוטומטית להרצה מקבילית. תוכלו גם להיכנס ללינק למטה על מנת לראות רשימה מלאה של פונקציות בעלות תמיכה אוטומטית. בנוסף, יש פונקציות מובנות שכבר ממומשות באופן של מולטי-טרדינג, כמו פונקציות של ההגבה הלינארית, FFT או SORT. כאן יש ניצול מקסימלי של כוח המחשוב מבלי שימוש בפארלל קומפיוטינג טולבוקס. כלומר, בהינתן זמינות של מספר ליבות במחשב ה-PC שלכם, הקוד יפעל באופן מקבילי, ללא צורך בפארלל קומפיוטינג טולבוקס. השלב הבא מתייחס למצב שבו הצוואר הבקבוק שלנו תלוי בכמות איטרציות או מורכבות החישוב. אנחנו נוכל להשתמש בפארפור או פארפבל, שאלה פונקציות שמאפשרות לנו להריץ סקריפט או פונקציה על גבי מספר ליבות במקביל, ובניגוד לשימוש באופן המובנה דרך אפליקציות או פונקציות עם תמיכה אוטומטית, כאן אנחנו כבר יכולים לשלוט יותר טוב על דרך הרצת הסימולציה על גבי הוורקרים השונים. בואו נראה דוגמה ליישום נפוץ במטלאב, עדכון של גרף. איך אנחנו יכולים להשתמש ביכולות מקבול ועדיין לעדכן את הגרף שלנו על בסיס חישובים? באופציה הראשונה אנחנו נשים לב שהקריאה לעדכון הגרף נכללת בתוך לולאת הפרפור, ואנחנו בעצם מקבלים גרף ריק. הסיבה לכך היא שכל וורקר פועל בפרוסס נפרד ואין להם גישה משותפת לאובייקט הגרפי. אופציה נוספת היא לחשב קודם את כל מה שאנחנו צריכים ובסופו של דבר להציג את כל הנתונים יחד. אבל במידה ואנחנו רוצים לעדכן את הגרף תוך כדי החישוב, אנחנו נשתמש בפארפבל שמסוגלת לבצע פעולות אסינכרוניות ולהחזיר את המידע בין איטרציות החישוב. אנחנו כבר דיברנו על החשיבות של אופטימיזציה להרצה עוד לפני שאנחנו מריצים במקביל, ואמרנו שיש לנו את הפרופיילר שמשמש אותנו לאפיון צווארי הבקבוק בקוד שלנו. כשאנחנו רוצים לאפיין קוד שרץ במקביל, אנחנו יכולים להשתמש ב-MPI Profile. כאן יש לנו אפשרות לראות את עבודת הוורקרים שנמצאים באותו פול ולשלוט על אופן חלוקת העבודה ביניהם. בהרצה רגילה של הולעת פרפור, אם נפעיל שלושה וורקרים על גבי שש איטרציות, נוכל להשתמש ב-MPI Profile ולראות שוורקר אחד עובד יותר מהוורקר השני. ככל שהערך של המטריצה הרנדומלית בתוך הקוד גדול יותר, כך החישוב הוא יהיה אינטנסיבי יותר, ואז האיטרציה תיקח זמן רב יותר. אנחנו יכולים להתערב בחלוקת עבודה של הוורקרים, ולדוגמה לקבוע את החלוקה כך שהיא מקבלת תת גודל של שתי איטרציות ולאזן את עבודת הוורקרים. שימו לב שעכשיו נקבל זמנים דומים לעבודה של הוורקרים על אותה פונקציה. דבר נוסף שחשוב לשים לב עליו הוא שכאשר אנחנו משתמשים בלולאת פרפור, תהיה לנו סקירה על גבי המשתנים שנמצאים בתוך הלולאה, על מנת לאפיין אותם לקטגוריות שמופיעות פה בטבלה. לשני המשתנים הראשונים יש השפעה מרבית על זמני הריצה, משתנה הסלייס והברודקאסט. משתנה סלייס הוא משתנה שניתן לחלק אותו לסגמנטים, כך שכל סגמנט יכול להיות מחולק לוורקר באופן בלתי תלוי באחר. בכל איטרציה של הלולאה, כל וורקר יעבוד עם חתיכה אחרת של אותו משתנה. שימוש במשתנה מסוג זה יגרום לכך שפחות דאטה מחולק ומועבר בין הוורקרים והקליינט. משתנה ברודקאסט הוא משתנה שהוא לא לופ או סלייסט, והמטרה שלו הוא שהוא לא משתנה בתוך הלולאה. בתחילת הרצה של לולאת פרפור, כל ערכי הברודקאסט יישלחו מהקליינט אל הוורקר. כלומר, אם יש לי משתנה ברודקאסט גדול מאוד, עלול להיווצר צוואר בקבוק גדול בתחילת העבודה בגלל המעבר בין הקליינט לוורקרים, וזה נטו מהעתקת המידע, אותו overhead. לכן, שימוש אופטימלי של לולאת פרפור יהיה בעזרת שימוש בכמה שיותר משתנים מסוג סלייס, וניסיון לשמור על כמה שפחות משתנים מסוג ברודקאסט, וגם שיהיו קטנים ככל הניתן. בואו נראה השוואה בין משתנה סלייס לברודקאסט. אז יש לי את משתנה A,
שורה 3 פה בקוד, שעשיתי לו כבר פרי-אלוקציה. הוא מוגדר בתוך הלולאה ויהיה כמשתנה מסוג ברודקאסט. אני יכולה גם להשתמש בו כמשתנה מסוג סלייסט, ואני יכולה לבחון את תעבורת המידע בתוך לולאת הפרפור בעזרת טיק וטוק בייטס, שדומים מאוד לטיק וטוק שסופרים את הזמן, אך כאן אני סופרת את כמות הדאטה שעוברת לכל וורקר. אתם יכולים לשים לב שכמות הדאטה שעובר כאשר אנחנו משתמשים במשתנה מסוג ברודקאסט לעומת משתנה מסוג סלייסט הוא פי 4. ולכן אנחנו ננסה להקפיד כמה שפחות על להשתמש במשתנה מסוג ברודקאסט כדי לחסוך את האוברהד. בואו נעשה סיכום ביניים. בהקשר של שימוש בלולאות פארפור, על מנת להצליח לאפיין את ההרצה שלנו, יש ברשותנו מספר כלים. אנחנו נוכל להשתמש ב-MPI פרופייל כדי להשוות את עבודת הוורקרים, ובכללי לקבל חיווי על עבודתם. אנחנו ראינו גם שנוכל לשלוט על החלוקה ביניהם בעזרת Parfour Options. אנחנו נוכל להשתמש בטיק וטוק בייטס כדי לעקוב אחרי כמות הדאטה שמועברת בין קליינט לוורקרים, ואנחנו ננסה להימנע מכמה שיותר משתני ברודקאסט, כי הם מובילים להעברה גדולה של דאטה שיכולה לגרום להאטה בהרצה. עוד דבר שלא דיברנו עליו, אבל חשוב לציין, זה שאם יש לנו יותר מלולאת פרפור אחת בקוד, באותו סקריפט, ויש לנו משתנים שהם משותפים בין אותן לולאות שונות, עדיף לנו להגדיר אותם כ-parallel pool constant, ובכך להימנע משליחה חוזרת של דאטה בין הקליינט לוורקרים. מעבר לכלים הפרקטיים שראינו עכשיו לאפיון הקוד, יש לנו אפשרות לאפילו יותר שליטה על חלוקת המידע והעבודה של הוורקרים. בין היכולות הנוספות שקיימות היא שליטה בתקשורת והעברת המידע בין הוורקרים, חלוקה של מערכי מידע גדולים מאוד בין זיכרון משותף של מספר מכונות, יכולת של עבודה עם ביג דאטה באופן שלא מצריך שינוי משמעותי בקוד, ולדוגמה פקודת ה-SPMD שתאפשר לנו לרוץ על כמה וורקרים במקביל, כך שכל וורקר יקבל חלק אחר מהמטריצה שלנו לדוגמה, והוורקרים יוכלו לתקשר בינם ובין עצמם תוך כדי החישובים המקביליים. תכף נראה איך זה נראה. אנחנו יכולים לייצר את אותה סדרת פקודות שתרוץ על גבי וורקרים שונים במקביל. כאן אנחנו מייצרים מטריצה רנדומלית ומציגים את שני הערכים הראשונים בשורה ובטור, ואנחנו אפילו יכולים לפנות לכל אחד מהוורקרים לעשות איזשהו חישוב נומרי מבלי צורך בשימוש באינדקסים. SPMD יכול לשמש אותנו גם לשליחה של קבצי דאטה לפני הרצת הפרפור, כך שהמידע יהיה זמין בכל וורקר, ולאחר מכן רק לבצע את ההרצה המקבילית עצמה, אנחנו נוכל לחסוך את זמן תעבורת המידע שנכלל בתוך לולאת הפרפור. בהמשך למה שראינו קודם, עם יכולות שליטה של חלוקת העבודה בין הוורקרים שונים בעזרת ה-Parallel Options בלולאת הפרפור, אנחנו נוכל גם בעזרת SPMD לשלוט בחלוקת העבודה בין הוורקרים השונים, ולהקצות משימות פרטניות לכל אחד בנפרד. אנחנו נוכל להשתמש ב-Lab Index בשביל להחזיר את המספר של הוורקר, נוכל לחשוב על זה כ-ID לכל וורקר, ונוכל גם להשתמש ב-NAM Labs כדי לדעת את סך כל הוורקרים שעובדים. בואו נראה את המימוש לזה במטלאב. אז אני יכולה לפנות לשני וורקרים מתוך הארבע שזמינים לי. אנחנו מקבלים מערך מסוג Composite, ואני יכולה לשים על גרף את התוצאות שקיבלתי, שכל אחד מתייחס לתוצאות שונות. אותו מערך שנוצר מזכיר לנו מערכים של סלים, ואנחנו נפנה אליו באותו אופן. בעצם אני יכולה לייצר דאטה עבור כל אחד מהוורקרים, להעביר את הדאטה בין הוורקרים השונים, ולאחר מכן לפנות לאותו מערך שנוצר. בואו נראה איך זה נראה בתוך MATLAB. אני מייצרת את אותו מערך בהתאם ל-Lab Index של כל אחד מהוורקרים. אני שולחת בעזרת פקודת Lab Send את אותו מערך שייצרתי בכל וורקר לוורקר הבא
באופן רציף, ומחזירה בחזרה את אותו דאטה. כמו שאתם רואים, זה מעין סייקל, כמו שראינו מקודם, ואני אפילו יכולה להחזיר את התוצאות כמו שאני צריכה, חזרה אל הקליינט. Lab Send ו-Lab Receive, הפקודות ששולחות ומעבירות דאטה בתוך פעולת ה-SPMD, חייבות להיות מצומדות אחת לשנייה. אז בואו נעשה סיכום קצר. דיברנו לעומק על שלוש טכניקות להרצה מקבילית של קוד. SPMD היא הטכניקה שהיא הקשה ביותר ליישום, אבל תאפשר לנו שליטה מרבית על הרצה מקבילית. כנראה שאנחנו נתחיל מליישם פרפור בקוד שלנו קודם, כשאנחנו מחשבים חישובים שהם איטרטיביים, אינטנסיביים ובלתי תלויים. ותזכרו שאם יש לכם חשיבות לסדר, אז יש לנו גם את האופציה להשתמש בפרפבל, שמאפשרת לנו להריץ במקביל את הקוד, אבל גם ברקע, כך שהמטלאב עדיין זמין לנו לעבודה שוטפת. עכשיו שאנחנו יודעים איך לאפיין את הקוד, ולהתמודד עם שיטות שונות של חישוב מקבילי, בואו נראה בקלות איך אנחנו יכולים להעצים את החישובים שלנו ולעבור לחשב על גבי קלאסטר בשרת או על גבי ענן. אז זמין לנו המטלאב פארלל סרבר שמאפשר לנו לעלות רמה ביכולות החישוב שלנו. אנחנו נוכל לתת לחישובים שלנו עוד כוח מחשובי ועוד זיכרון בעזרת שימוש בקלאסטר, בין אם זה קלאסטר פיזי או קלאסטר בענן. נוכל לשלוח את העבודות אל הקלאסטר מבלי לעזוב את סביבת המטלאב שמוכרת לנו ומבלי לשנות או להתאים את הקודים. השימוש בקלאסטר יכול להיות על מנת לספק כוח מחשובי חזק יותר, או אפילו רק על מנת להשאיר את המחשב שלנו זמין לשימושים אחרים. נוכל לבחור איפה אנחנו רוצים שהקוד ירוץ, או על ידי שורת קוד בה מגדירים את הקלאסטר, או על ידי לחיצת הפרופיל קלאסטר המתאים. בדיפולט יהיה מוגדר פרופיל לוקלי, שאלו הם ליבות המחשב שלנו שמנוהלות על ידי המטלאב קליינט, ה-PC שלנו. אנחנו נוכל לייצר או לייבא פרופילים של וורקרים מחומרה מרוחקת, נוכל לשמור על מספר מרובה של פרופילים ולעבור ביניהם מבלי בעיה, ולהגיש עבודות שונות לקלאסטרים שונים בתוך אותה הרצה. נוכל להשתמש בג'וב סקג'ולר על מנת לבקר את סדר הארצות של הוורקרים השונים, ובכללי להסתכל על העבודות שנשלחו לאותו קלאסטר. כשיש לנו ארצות שהן ארוכות מאוד, אנחנו נרצה לעבוד בשיטת הבאץ'. שיטה זו תאפשר לנו שליטה על הארצות ותשחרר את המחשב שלנו לעבודה רגילה כאשר הארצות רצות ברקע. אנחנו שולטים בחלוקת העבודה של הוורקרים ונוכל לקבוע את כמות הוורקרים שיקללו בתוך הפול וכך לאפשר לחברי צוות נוספים לרוץ איתנו יחד על אותה חומרה. אנחנו נוכל להשתמש בפקודת הבאץ' גם על קלאסטר כל עוד מותקן לנו המטלאב פארלל סרבר. באופן דיפולטיבי הרצה של באץ' תהיה הרצה טורית, אבל כל עוד נכלול את הארגומנט של הפול ונוסיף את מספר הוורקרים שיעבדו, נוכל גם להשתמש בו להרצה מקבילית. אחרי שמגישים את העבודות דרך הבאץ', הקליינט משוחרר מכל החישובים, כלומר נוכל לנצל אותו לדברים אחרים, אפילו נוכל לכבות את המחשב. כדי שנוכל לבדוק את התקדמות הריצות, נוכל להשתמש בדיירי ישירות מהמטלאב או להשתמש בג'וב מוניטור כדי לעקוב אחרי התקדמות ההרצות. כאשר עבודה שהסתיימה, נוכל לייבא אותה חזרה אל תוך המטלאב. ראינו איך מאפיינים ושולטים בהרצה מקבילית, וכמה קל לעבור ולחשב על גבי כוח מחשובי גדול יותר כאשר הוא זמין לנו. בואו נעבור לסיכום. השימוש בשיטות להאצת ביצועים לא נועדו לשרת רק את מומחי המטלאב. אנחנו נוכל להשתמש בהם גם אם אין לנו הרבה ניסיון. יש הרבה עבודת הכנה והתאמה של מגוון פונקציות לעבודה באופן הזה. בואו ננצל את הפארלל קומפיוטינג טולבוקס ואת מה שיש לו להציע לנו במקומות הנכונים וכמו שצריך. בשביל לעבוד נכון עם קלאסטר, שימו לב קודם כל שהקוד שלכם רץ במקביל עם הפארלל קומפיוטינג טולבוקס, ורק לאחר מכן לעבור לקלאסטר אם יש בו צורך, ומומלץ גם להשתמש במטלאב פארלל סרבר. אני רוצה שתדעו שזמין לכם כל הזמן דוגמאות
באתר של MathWorks, שימו לב לדוגמאות הבנצ'מרק שיתנו לכם איזושהי אינדיקציה על יכולות החישוב המקביליות במחשב שלכם. שוב אני אזכיר את הוובינר הראשון בסדרה שמדבר באופן כללי על מה זה בכלל חישוב מקבילי ומה היכולות שזמינות לנו במטלאב. ובנוסף, למי שרוצה להעמיק את הידע שלו, יש לנו גם סרטונים שנמצאים באתר של MathWorks. כאן זו מדובר על סדרה של סרטונים שמדברים באופן פרטני על כל יכולת חישוב מקבילי שזמינה לנו, אז אני מזמינה אתכם לבוא ולצפות גם בהם. אני אעבור עכשיו על השאלות, אבל רציתי רק להגיד תודה רבה על ההקשבה ולמי שלקח מהזמן שלו כדי להיות פה איתנו היום.